כשהייתי ממש קטנה, רציתי להיות ציירת. רציתי להיות לאונרדו דה וינצ'י כזה. שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט של Piece of Hebrew. והיום אנחנו בשיחה עם עינב, מדריכת טיולים. הגרסה הקצרה יותר של השיחה הזאת עלתה ביוטיוב, אז תוכלו לראות שם את הגרסה הקצרה יותר. פה יש לנו את הגרסה המלאה, זאת אומרת את כל השיחה. יש לנו כאן פרק מאתגר, זאת אומרת הוא לא קל. אני ממליץ קודם כל לעבור על רשימת אוצר המילים, לחזור על המשפטים ולראות את התמליל. את כל הדברים האלה תוכלו למצוא באתר שלנו ב-Piece of Hebrew Club בכתובת peaceofhebrew.com. אל תיבהלו אם אתם לא מבינים את הכל מהפרק הזה. אפשר להקשיב פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ולאט לאט אני בטוח שיהיה לכם יותר קל. אז אני מקווה שתיהנו מהשיחה עם עינב, ויאללה, מתחילים. תמיד אהבתי לטייל, אבל גדלתי בבית כזה שאתה יודע, שחינכו אותי שיש כזה עבודה ויש תחביבים. ואף פעם לא חשבתי שאני אעבוד במשהו שאני אוהבת. כאילו עבודה נתפסה לי כמו סבל כזה שעושים כדי להרוויח כסף, ואז שאר היום כזה פנוי לנגן או לטייל. או לצייר. או לצייר, הפסקתי לצייר בגיל 6. לא המשכתי לתחביב. לא, לא. ובאמת לאורך כל השנים התעסקתי במוזיקה הרבה מאוד שנים, וגם המשכתי לטייל, זאת אומרת אחרי הצבא, לא יודעת, שביל ישראל, שביל הגולן, ואני מאוד אוהבת שבילים ארוכים, אני אוהבת שבילים שהם לא מתחילים ונגמרים באותו יום. ואז כשחזרתי משביל הרכס הפסיפי והתחלתי להעביר הרצאות על הטיול ועל הנושא הזה, אז מישהו פנה אליי אם אני רוצה להדריך טיולים ביוון, איזושהי חברת טיולים בארץ. וכשהוא הציע לי את זה, זה היה כזה, וואו, אוקיי, ברור. כן, התגובה שלך לא הייתה, רגע, מה קשור הדרכה? לא, ממש לא. תראה, שוב, עבדתי שנתיים כמורה, ועשיתי תואר ראשון בחינוך, אז הגעתי מהעולמות, אין כזה הבדל בין לעמוד מול תלמידים למול אנשים מבוגרים. התכנים הם אחרים, אבל כבר עבדתי בתחום הזה של הדרכה או חינוך. ובעצם כל החיים התעסקתי בעבודה מול אנשים, אני מאוד אוהבת את זה. אבל כן, לא דמיינתי שאני אתפרנס מלהוביל מסעות, נגיד את זה ככה, בחיים לא. ואז החברה הזאת עשתה לך איזה סוג של הכשרה כדי להיות מדריכת טיולים? יש הכשרה בפועל שצריך לעשות, אם זה קורס מורה דרך או תו תקן, או יש היום כל מיני קורסים. אני עשיתי קורס של בית הספר לתיירות, שההכשרה נקראת מדריך טיולי אתגר. כי באמת גם הנישה שלי בעולמות האלה, יש כל מיני מדריכים, אתה יודע, אפשר להדריך בירושלים, תיירות נכנסת של אמריקאים על כל מיני מונומנטים בעיר, ואפשר גם לעשות סיורי אוכל, זה כזה מנעד מאוד רחב של דברים. אני ישר ידעתי שהנישה שלי זה טרקים וצעידה, ועשיתי את ההכשרה הזאת שהייתה יחסית קצרה חצי שנה, ואז באמת חודש אחרי שסיימתי את הקורס, ומבחינת ביטוח יכלתי להתחיל לעבוד, אז נכנסתי לתחום. אוקיי, והיום באיזה יעדים את מדריכה? מדריכה בעיקר ביוון, כמה יעדים ביוון. איפה ביוון? נגיד האולימפוס, טיפוס להר הגבוה ביותר ביוון. אין על יוון, אה? אין על יוון. אני מוציאה טיולי נשים לאי שנקרא איקריה, שזה אי מהמם ומאוד מיוחד גם בנוף היווני. פיליון, סמוטרקי, ואני מדריכה גם בבלקן, בולגריה, אלבניה, קוסובו, כמה מסלולי הליכה שם, ובחברה אחרת אני עובדת במזרח אפריקה, שזה כזה הקילימנג'רו, הר מרו, הר קניה, שזה מסלולים טיפוסריים כזה יותר. מה עם ארץ ישראל? מדריכה, מדריכה לגמרי. בארץ יש לי כזה כמו שותפות קטנה, ביני לבין איש לוגיסטיקה מהמם, שאנחנו מוציאים טיולים נודדים של 3-4 ימים, כל פעם למקום אחר בארץ, גם שבילים מאוד מוכרים, נגיד ים אל ים או שביל הגולן, כשהדגש הוא על מעטפת לוגיסטית מפנקת ויציאה לטיול אתגרי.
האמת שזה נורא נורא מרגש. גם העסק עכשיו גדל. התחלתי לעבוד עם מדריכים שנכנסים לצוות שלנו. וזה כיף להביא לכאן, לארץ, כן, את כל העולמות תוכן שאני אוהבת. זה יכול להיות כזה טיול שמשולב בו יוגה, או שנביא בערב כל מיני מוזיקאים שנגנו, או כל מיני סדנאות תוכן. אז זה מאוד עשיר, והחוויה בכללי מאוד שלמה כזה. יוצאים לאיזה מסע, כאילו, זה לא סתם טיול. נשמע טוב. כן, אתה מוזמן. בא לי, כן, ממש... מוזמן. ממש עשית לי חשק להירשם, ומי באמת קהל היעד? מי האנשים שמגיעים? תראה, עד עכשיו הטיולים היו בעיקר למטיבי לכת, כזה שיכולים ללכת בין 15 ל-20 פלוס קילומטרים ביום, אבל אין פה איזה חתך גילאי מסוים. מבחינתי שכולם מוזמנים, כל עוד אפשר לצעוד בכיף, אבל בגלל שהטיול הוא יחסית, מבחינת, שוב, הלוגיסטיקה הוא מפנק, יש שירותים, יש מקלחת. מקלחת חמה? יש מקלחת חמה. הכל בתנאי שטח עם אוהלים כזה, כן? אבל זה כזה מין אוהל מקלחת, אבל זה גורם למי שלא יודעת, למי שהיא קצת יותר מפונקת או לא מורגלת בתנאי שטח, כן, להצטרף, למשל. או מפונק ולא מורגל. או מפונק. יש גברים שתתפלא, שמאוד חשוב להם עניין השירותים. נתקלתי. כל מיני חתולי בית כאלה. אז ברגע שיש את זה, יש את התשתית כאילו להצטרף. זה לא טיול שבסוף היום מגיעים לחניון, והמטיילים צריכים להתחיל לחתוך את הירקות. כאילו להפך, בואו, רק תהיו. והדגש הוא באמת על המערכות יחסים שמתפתחות בקשר, על החיבור לטבע. יש להם מלא מלא מרחב לבדוק איך הם מרגישים בסיטואציה הזו. הם פחות עסוקים בלחתוך ירקות, לדאוג איפה להקים את האוהל, אין את זה בכלל. למרות שגם זה, בתור מטייל עצמי, מטייל עצמי זה איפשהו חלק, לא יודע מהכיף, לקרוא לזה כיף, כי לפעמים באמת אין לך כוח, אחרי יום שלם של הליכה, להתחיל לחתוך ירקות ולהקים אוהל. נכון. אבל יש בזה משהו מהחוויה, לגמרי, לגמרי. אני חושבת שהשנה אני אפתח גם לתחום הזה קצת יותר, של מיומנויות שטח. בשאיפה שלי גם להקים איזושהי קבוצת נשים שנפגשת אחת לחודש או באיזו פעימה קבועה. באופן כללי, אחד מהדברים שאני רוצה לקדם בתחום הזה של טיילות בארץ, זה עניין הטיילנות נשית. זאת אומרת, למשוך יותר ויותר מטיילות שמפחדות לטייל לבד לעולם הזה, ולהראות להם כלים, איך אפשר לצאת לבד, וכן, להנגיש את זה. זה הדגש מבחינתי. אז השנה אני מתכננת לפתוח כזה טיולי נשים וטיולי גברים, שזה משולב באיזה מין מעגל שיח, עיבוד כזה. זאת אומרת שיהיה גם טיול גברים לבד. כן, רק גברים? כן. עם מדריך גבר גם? כן, כן, בטח. מדריך, לא, כן. לא אני. כן. רואות שאולי לא יזיק להם איזה איזון. כן, אני רואה שיש לזה מלא ביקוש, גם מבחינתי, זאת אומרת, אני הרבה פעמים מחפש את המעגל שהוא נשי, כן. כדי לעברר כל מיני נושאים שביום יום לאו דווקא בא לי לפתוח אותם בכל סיטואציה. שהם לא יבואו לידי ביטוי ליד גברים. כן, יש משהו בנוכחות נשית שמוצאים ממני, כן. משהו מסוים, ובטיול מעורב משהו אחר יוצא. יש איזו דינמיקה אחרת בעצם, כן. שהיא לא באה לידי ביטוי. כן. וסתם ככה מעניין אותי, איזה יעד מפתיע כזה גילית בשנים האחרונות מאז שנית מדריכת טיולים? בארץ או בחול? בוא נתחיל מארץ וגם בחול. קלישאתי ככל שזה יישמע, אני באמת חושבת שהמסלול הכי יפה בארץ, המסלול הנודד נגיד ככה, זה ים אל ים. זה מסלול שכל יום יש בו אפשרות להיכנס למים ונחלים יפהפיים, אם זה נחל כזיב או נחל עמוד עליון, וגם ההגעה לכינרת. פשוט מסלול יפה. ממש כזה מרגישים שמי שתכנן אותו חשב על כל הפרטים הקטנים. שזה טיול גם מאוד פופולרי. מאוד פופולרי. בתנועות נוער, בדרך כלל בסביבות פסח כזה עושים אותו. כן, בעיקר הצופים. יצא לך לעשות אותו בתור צעירה? לא, האמת שלא. אני גדלתי בבני המושבים. הייתי עושה טיולים אחרים, אבל זה טיול שהוא מאוד מאפיין את הצופים או מחנות העולים. ים אל ים, בין איזה ימים אנחנו עוברים? אנחנו מתחילים בים תיכון ומגיעים לכנרת, בעצם חוצים מצד לצד, מהצד המערבי של הארץ למזרחי. זה מסלול של 75 קילומטרים, הוא יחסית אתגרי, הייתי אומרת. וכן, הוא נחנך בערך בשנות ה-60, חניכים של התנועות נוער היו מתחילים, בעצם השתמשו בתוואי הזה של המסלול הזה, כדי לעבור איזושהי חניכה בשטח, והם היו עושים את זה בגיל 14-15.
מין מסע התבגרות כזה של ילדים שמלווים אותם, המדריכים שלהם. אז כן, אנחנו הולכים על הפלטפורמה הזו, אני חושבת שזה באמת, אני רואה את זה המון עם המטיילים שלי, יש שם תמיד איזו נקודת שבר, אם קשה להם או כואב להם או כבד משהו במשקל, ובסוף כשמגיעים לכנרת והרגע הזה הוא סופר מרגש לכולם. זה באמת מסע קשה וארוך שלצלוח אותו גורם לאנשים מאוד להתרגש. מאיזה חוף לאיזה חוף אתם עושים את זה? מתחילים מחוף אכזיב בים תיכון, ואנחנו מסיימים בגינוסר. בגינוסר. כן. הבנתי. ונכנסים גם? ברור. ברור, חייבים. אני מוציאה את הטיול הזה פעמיים בשנה כרגע, יש כזה מחזור סתיו ומחזור אביב, ואנחנו מתכננים לפתוח את זה גם להורי ילד, כאילו ממש כזה להוציא ילדים בגיל מצווה, או גיל יותר מאוחר, אנחנו נראה, תלוי בביקוש אני משארת. אבל כן, זה מסע מאוד פופולרי בקרב הורים וילדים, לגמרי. אז בארץ גילית את ים אל ים. כן. שהוא באמת מסלול מדהים, לפני הרבה שנים יצא לי לעשות אותו. ובעולם? השנה הייתי בטיול הכנה באלבניה, למסלול מאוד יפה שנקרא שביל הסקרדוס. זה שביל שחוצה בין שלוש מדינות, את אלבניה, קוסובו ומקדוניה, רפובליקה צפון מקדוניה. הוא יחסית חדש, הוא לא כל כך מוכר, והוא מאוד פראי, כאילו מאוד מאוד אחר. ממש שביל בתולי, הלכתי לבד קילומטרים שלמים, לא ראיתי אף אדם. הוא מסומן? מסומן, אבל לא טוב. מי סימן אותו? האמת שאיזה אגודה גרמנית שהחליטה לפתוח את המסלול הזה, זה מסלול ישן, זה הייתה מין דרך שהצבאות לפני הרבה מאוד שנים עברו שם, הצבא הסרבי פתח אותו לראשונה, וזה שביל הררי, הוא מאוד גבוה, כל יום עולים משהו כמו 1,300-1,400 מטר ויורדים, ובעצם מכל יום מגיעים מכפר לכפר דרך הרכס של ההר. מסלול מהמם, מאוד יפה, ובאמת מה שמיוחד בו לדעתי זה שהוא מאוד מבודד, אתה הולך לבד בטבע, זה מאוד נדיר לטייל במקומות כאלה כבר בעולם. ואיפה ישנים? ישנים בכפרים, בכל מיני בתי רוח, הרבה פעמים זה אצל רועי צון, באמצע השטח שפתחו איזה קנטה כזאת ממתכת. חלק מהמקומות זה יותר מוסדר, כמו בתי מלון, פשוטים, אבל הכל בתנאים מאוד מאוד בסיסיים. בלקן קלאסי כזה. אתה מסתובב בכפרים ויש מישהו שרוכב על חמור ומחזיק כלישון, והרבה מהם מתעסקים עדיין במלאכות עתיקות, אם זה קליעה. איזה כיף. כן, מאוד. שזה משהו אולי ש... אז אתה כאילו נכנס לבתים של אנשים ורואה, זה ממש נראה כמו מוזיאון הטבע כזה, מוזיאון אדם והמלוא כזה. וזה משהו שאולי גם תשלבי בטיולים בעתיד? מלאכות כזה באלבניה, קליעה, ליבוד. אני חושבת לעשות את זה בארץ שנה הבאה, לעשות כאלה סופי שבוע שוב עם כל המעטפת הלוגיסטית, כשהדגש הוא על איזושהי מלאכה שעושים בטבע, אם זה קליעה או שירה מסורתית. שנה שעברה הייתי אמורה להוציא טיול ליוון, שהוא משולב בסדנת שירה, בסוף זה איפשהו זה התבטל בדרך, אבל כן, הכוונה שוב לשלב בטיולים שלי את העולמות שאני אוהבת, אם זה מוזיקה, מלאכה ואומנות ויציאה לטבע. ומה אוכלים בטיול באלבניה? אוכל זה חשוב. בטח שואלים אותך לקוחות, לא? כן. מה נאכל? אוכלים אוכל בסיסי, זה מאוד מזכיר את האוכל היווני, כאילו מטבח ים תיכוני כזה. אחלה. כן, הם אוכלים יותר לחם, הייתי אומרת, זה מדינה יותר ענייה. הרבה מאוד לחם, הרבה מאפים, יש להם מין פשטידת רועים כזאת, עם הרבה גבינה. והחומרי גלם הם מאוד טובים, זאת אומרת, אפשר לאכול גבינה שנחבצה כמה ימים לפני, וירקות שמישהו כתף מהגינה שלו, אז הטעם של העגבניה והמלפפון הם ממש טובים. אבל אוכל בסיסי, כן. כאילו הבשר הוא מאוד כזה פשוט, לא מטובלן, כמו שאנחנו רגילים בארץ, אבל זה אוכל טוב, ממש. נשארו עוד מקומות שהם יחסית פחות נגועים, יותר בתולים כאלה? קודם כל ברור, אני חושבת שזה איזה דיסוננס, כאילו ברגע שחברת טיולים נכנסת לעבוד עם סוכן והיא מגיעה לאזור, אז הוא כבר תופס איזושהי תאוצה והוא פחות סטרילי וסגור, כן? ובאופן כללי, תיירות זה תחום כזה שהוא עובד לטובת המקום והרבה פעמים גם נגד, זאת אומרת,
טרק כמו הקילימנג'רו, שזה הר הכי גבוה באפריקה, הוא מאוד תומך במקומיים שצריכים את הכסף הזה ומתפרנסים ממש מהתיירות הזו הספציפית על ההר הזה. ומצד שני, כמות התיירים שנמצאת על ההר וכמות הזבל שאנחנו מייצרים ומסביב הוא לא כזה אקולוגי, הוא לא כזה טוב. אז כן, תמיד יש את החיפוש אחרי היעד החדש. אני חושבת שאתה יודע, אני כמדריכה, אני שמחה להדריך ביעדים שהם כבר פתוחים ומוכרים, ולאו דווקא ללכת להכי אקסטרים וחדש. זה, אני מעדיפה ללכת לבד, לחקור, ולהשאיר את זה. זה כמו שבארץ זה מאוד נפוץ העניין של מעיינות. כאילו היה איזה פעם, איזה הייפ כזה סביב ספר שיצא על כל המעיינות. מצד אחד זה הנגיש את זה לקהל הרחב, ומצד שני זה גם קצת הרס את הקסם של להגיע למקום שאתה לבד בו. אז זה איפשהו באמצע. אני אוהבת לחלוק את הידע שיש לי, אני אף פעם לא אשמור לעצמי בסוד כל מיני מקומות, אבל אני גם שמחה לגלות מקומות חדשים ולאו דווקא לכבוש אותם עם קבוצה, אתה מבין? זה איפשהו באמצע. ולגבי הדיסוננס הזה בין תיירות שעוזרת למקום לבין נזק מסוים שיש מהטיסות שלנו, מהציוד שלנו, מהזבל שלנו, איך את חיה עם הקונפליקט הזה? הקונפליקט הזה. שאלה טובה. אני משתדלת לעבוד תמיד עם סוכן מקומי, זאת אומרת לא לעבוד עם איזה סוכן מאוד גדול שלא מחובר לסביבה. ביוון לצורך העניין אני עובדת עם סוכן אחד שממש ממוקצע באולימפוס ויש לו צוות מקומי משם, ככה שאני תומכת בעשייה שלהם הספציפית למקומיים שחיים שם. אני אשתדל לקנות מסופרים קטנים, מקומיים, עם אנשים שאני כבר עובדת איתם. זה דברים כאלה, אתה מבין? אני פחות אקח את המטיילים שלי לאכול עכשיו גירוס בקניון, אתה מבין? אנחנו נלך למסעדה מקומית, שאני מכירה את הבעל של המסעדה, ונתמוך בו. וזה עובד ככה הרבה פעמים. וזה שאלות שמשתתפים כן שואלים אותך, או שזה פחות במיינד שלהם, ובמחשבה שלהם זה יותר איפה נתקלח ומה נאכל? אני חושבת שזה פחות במחשבה שלהם, אבל זה בסדר. זה לא התפקיד שלהם. כשמטייל בא ומשלם הרבה כסף על לטייל בקבוצה, אני מבחינתי לעטוף אותו כמו תינוק קטן. זה חלק מהחוויה ואני מבינה את זה היום. יש משהו ממש כיף בלבוא ופשוט לנוח לתוך החוויה הזאת, כן? של להיות רק מטייל. זה לא דאגות שצריכות להטריד אותם, אבל כן, אני בטווח האחריות שלי, אני אשתדל תמיד לעבוד עם מישהו מקומי, גם בטיולים שלי בארץ אגב, אני לא אביא להקה מתל אביב לטיול בצפון, אני אשתדל לעבוד עם איזה מוזיקאי שחי במירון ולתמוך בו ובמשפחה שלו, וכן, לעבוד אקולוגי, כאילו סביבתי כזה, לעבוד עם אנשים מהמקומות שהם חיים בהם. ובהקשר למה שאמרת, שהמטרה היא לעטוף את המטייל, ממש יבוא בתנאים הכי קלים ורק יתרכז בטיול, זה לא מרגיש לפעמים קצת להיות גננת של אין לי מים חמים? זה חלק מהעבודה. חלק מבאס בעבודה? יש כאלה שאני חושבת שיש מדריכי טיולים שלא אוהבים את זה, ולכן הם גם לא מוציאים טיולים לחול, כי זה חלק, אנשים חושבים שרוב העבודה היא הדרכה והעמידה מולם, ולספר להם סיפור זה ממש לא. רוב העבודה היא המעטפת, כאילו, כן, זה ברמה של פיפי וקקי, ואיך ישנת בלילה, והאם האוכל טעים לך. אני באופן אישי, אני אוהבת את זה גם, זאת אומרת, אני מאוד אוהבת את הפן ההפקתי, ואני אוהבת לראות אנשים מבסוטים, ואני אוהבת לדאוג להם, כאילו, זה בא לי באופן טבעי, זה לא דורש ממני אקסטרה כוחות. ברור שיש סיטואציות כאילו מצחיקות שקורות בדרך, אבל יש איזה משהו שקופץ לך ככה, איזה משהו קיצוני ברמת הגננת אין צורך להזכיר שמות. לא, ברור. אפשר גם לשנות את היעד שזה קרה בו. היה לי פעם אחת, אני חושבת שסיימתי יום הדרכה ביוון, וכזה ממש נכנסתי למיטה והייתי עייפה, ונגמר היום, כל אחד הולך לישון, ומישהי דפקה לי בדלת שהבן זוג שלה הקיא בכל החדר, ואם אני יכולה רגע לבוא לנקות מסביב, והיינו צריכים כזה להקפיץ מישהו מהצוות של המלון, וכאילו, זה דברים שקורים, אתה מבין? אני תמיד בתפקיד, גם כשאני ישנה, אני בעצם, אם קורה משהו, אני הבן אדם הראשון שפוגש אותם, לתמוך בהם. אבל זה אף פעם לא נורא, זה תמיד כאילו סופר מובן, וכן, אתה יודע.
זה התפקיד שלי ואני אוהבת לעשות אותו טוב, כאילו זה משמח אותי, הפוך. ושאלה שמעניינת אותי בעידן שלנו, שהזכרת את הפן ההדרכתי, באמת להיות באולימפוס ולתת איזו סקירה גיאוגרפית של מה אנחנו רואים וקצת היסטוריה, מה המקום של מדריך היום שבעצם כל הידע ויותר מזה, מדריך הרי לא יכול להתחרות בוויקיפדיה וביוטיוב, ובצ'אט ג'י-פי-טי שבכלל, מה מדריך היום הערך המוסף שלו מעבר למעטפת הלוגיסטית? מה הערך המוסף שלו בעולם שכל הידע נגיש לחלוטין? קודם כל, הידע נגיש, אבל זה לא אומר שאנשים ניגשים לידע הזה. זאת אומרת, גם אני, תחשוב שאתה נכנס לאיזושהי ספרייה מאוד גדולה, זה לא שאתה בהכרח תקרא את כל, כל הספרים בספרייה הזו, ולפעמים דווקא כשיש הצפה של מידע ואינפורמציה, אתה בכלל לא מגיע לזה. אני חושבת על כמות הספרים שיש לי בבית, שאני מחכה להגיע ולקרוא. מטייל, כשהוא נמצא בשטח, מה שאני חושבת שמדריך, אם ערך מוסף יעשה, הוא יחבר אותו למקום סביב הסיפורים וההיסטוריה והתרבות, וזה יכול להיות בדברים קטנים, כאילו, כן, כולנו מכירים את יוון, ויודעים מה אוכלים שם, ומכירים קצת את סיפורי המיתולוגיה, אבל כן, זה החיבור הזה, העדין, זה לא חייב להיות מדריך שיודע את הכל לעומק, וחקר את זה, ויש לו דוקטורט, זה לפעמים פשוט בלחבר אותנו לנקודה שבה אנחנו נמצאים, עם איזושהי כנסייה מאוד יפה, עם סיפור מעניין, שהם לאו דווקא היו יושבים וקוראים על זה לבד. אז גם זה, וגם כמובן התקשורת הזו, כשצריך מישהו, כאילו לפעמים מטייל ממש קשה לו, או כואב לו, או מישהי מאוד נמצאת בתוך איזשהו משבר, איזשהו קושי, אז התפקיד שלנו הוא מאוד אנושי, כאילו בסופו של דבר, זה לא משהו שאפשר להחליף, אני חושבת. שוב, ויש גם את העולם של אנשים שמטיילים לבד לגמרי, ולא צריכים את כל המעטפת הזו, אבל כשיוצאים ממדריך, זה, אני חושבת שזה הערך המוסף. מבחינת המשתתף בטיול, איזה דבר היית רוצה שהמשתתפים יעברו? איזו חוויה? מי שהם נכנסו במצב אחד או יצאו במצב אחר? מה כזה נקודת מפתח שלך? מעניין. תראה, אני עם הסיפור האישי שלי באמת מצאתי שהטבע הוא מרפא. זאת אומרת, להשתמש במרחב הזה הוא אינסופי, אפשר לעשות המון דברים. והמסע שאני עברתי בארצות הברית במשך חצי שנה של הליכה, אני מנסה, אי אפשר להביא את זה, טרק של חצי שנה לארבעה ימים, כן? אבל אני מנסה להביא קצת מהעולמות האלו. אם זה בהמשך, לעשות יותר מסעות התבודדות, אם זה מסעות שקטים, כזה שמכוונים יותר למדיטציה, למפגש עם עצמי, עם הקשיים שלי, עם הפחדים שלי. זה הדברים שאני רוצה. למה? כי הייתי רוצה שאנשים יפתחו כל מיני כלים מעשיים ופרקטיים לחיים שלהם דרך המרחב הזה בטבע, כדי לשתף אותם בכל הטוב הזה שאני עברתי, כן? זאת השאיפה. ואפשר לעשות את זה בהמון דרכים. למטיילת אחת, מסע נשים כזה, עם מעגל שיח ומדורה, זה מושלם כדי להיפתח לעולם הזה או לחוויה הזו. ויש אנשים שיצטרכו משהו יותר פשוט או מורכב, אפשר למצוא את זה בהרבה דרכים. אבל כן, אני הולכת למקום הזה של מסעות התפתחות, לאט לאט. לי באופן אישי עשית ממש חשק. אני בטוח שגם מי שצופה רוצה לדעת איך מגיעים לטיולים, אז איפה מוצאים את הטיולים? איפה מוצאים את הטיולים? אז יש לי עמוד פייסבוק ואינסטגרם. אפשר לחפש אותי בתור הולכת בדרכי, עינב שטרן. אשאיר לכם את הפרטים. אשאיר להם את הפרטים. את הפרטים, בוודאי. וזהו, אני מאוד מאוד זמינה, אני עובדת גם עם כל מיני חברות, אני פחות אפרסם אותם כרגע, אבל אם רושמים בגוגל עינב, אז כבר מוצאים את כל התוכן, יש את ההרצאות שלי שאפשר לבוא לראות, שזה גם עושה חשק לצאת, ואני עושה גם כל מיני דברים אחרים, אני עושה כל מיני מעגלי נשים וקבוצת קריאה, אני מתעסקת כזה, הבית שלי מארח כל מיני אירועים וסדנאות חד פעמים, אז גם אפשר לבוא לזה ומשם להצטרף אליי לטיולים כבר וזה. מי שמחול ורוצה לבוא לטייל בארץ, יכול גם לדבר איתך? לגמרי, כן, אנחנו מוצאים גם קבוצות סגורות למטיילים שמגיעים מחול, מוזמנים מאוד. רוב המדריכים שלי מדברים אנגלית מאוד טובה ובשמחה. עוד שפות חוץ מאנגלית?
וואו, כרגע לא, אבל אנחנו פתוחים לזה לגמרי. צרפתית. בהמשך, העולם גדול. כן. אז ממש תודה שבאת, מלא בהצלחה עם כל מה שאת עושה. תודה רבה. באמת עושה חשק לצאת החוצה ולטייל, וניפגש בשבילים. ניפגש. אם הגעתם עד לפה, כל הכבוד. אני יודע שלחלקכם אולי זה היה לא פשוט, אבל כמו שאמרתי, אפשר להקשיב לפודקאסט כמה פעמים. את התמליל, רשימת אוצר מילים, שאלות הבנה, ועוד כל מיני דברים תוכלו למצוא בקלאב, באתר שלנו, peaceofhebrew.com. מקווה שנהנתם מהפרק הזה, נתראה בפרקים הבאים. יאללה ביי!